אני מבקש מכולם לכבות את הפלאפונים. להזמין ביום כה מיוחד את הרב אלתר שטול, המנהל הנכבד, שנכנס היום לתפקידו החדש. נאחל לו הצלחה רבה ושנה מתוקה כדבש. ברשות מוריי ורבותיי, צוות הרבנים, המחנכים, מורים מורות, הורים יקרים, נציגי המועצה החשובים שמכבדים אותנו, תלמידים יקרים ואחרונים חביבים, תלמידי כיתה א'. זכיתם לסיים כיתה ח' לי הייתה את הזכות להתחיל אתכם מכיתה א'. בכיתה א', זכות לא פשוטה, אחריות גדולה וטובה אחרית מראשית. כולי התרגשות. אני רוצה לברך אתכם, תצליחו בכל שתעשו מתוך בהתלהבות ובשמחה, וכל אחד ימצא את עצמו ויבנה את עצמו. עם ישראל זקוק לכם, זקוק לכוחות המיוחדים שיש בכם, ושנשמע לכם רק דברים טובים בעזרת השם. כיתה ח' היקרים, ברוך השם זכיתי לחנך אתכם בכיתה ב', כיתה נפלאה, טובה, כוחות טובים, ילדים צדיקים. אני רוצה בעזרת השם לאחל לכם הרבה הצלחה בהמשך הדרך, ובעזרת השם יהיה השם עמכם בכל אשר תפנו, בכל אשר תעשו, יהי מאור השמיים עליכם, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא, ונזכה אנחנו וכל מי שהיה איתכם ואורחיכם היקרים לראות רק טוב מכם. אמן. אתם הייתם הכיתה הראשונה שלי, מאוד שמחתי ללמד אתכם, בזכותכם ראיתי כמה מקצוע רע הוא מקצוע טוב ומשמח. כיף לראות אתכם מאז איך אתם מתפתחים, איך אתם גדלים, ממש משמח לראות איך אתם עכשיו מכאן ממשיכים הלאה, כל אחד למקומו, לישיבתו. אני מאחל לכם הרבה בהצלחה, תזכו להגדיל תורה ולאדירה, בעזרת השם. עוד פעם, בכיתה ד' קיבלתי כיתה שמתלהבת בתוכנית זילברמן, שינונים, בשמחה גדולה, וברוך השם הספקנו הרבה עם הכיתה הזאת. וידעתי שהכיתה הזאת עוד תגיע לגדולות. וברוך השם סיימנו, והסיומת הזאת זה מעבר בעזרת השם ל4 שנים של עשייה יותר ברוכה. בהצלחה, בכל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו בקדושה, בטהרה, באהבת התורה, בדיבוק חברים ודבקות למורים כיף לראות אתכם שמחים, גם אחרי
8 שנות נחל הצבי, המורה שרון, חשבון, 1 ועוד 2, 8 שנות נחל הצבי, אתם נראים שמחים, אחד, באמת, זה כיף לראות אתכם. ואני רוצה לברך אתכם, אני זוכר אתכם מכיתה A, כיתה עם עוצמות לימודיות גדולות, אבל לא סתם עוצמות לימודיות בניוטרל, עוצמות לימודיות שבאות לידי מימוש, אני זוכר את זה. אז אני מברך אתכם, שיהיה לכם תוספת, כמו מה זה ברכה תוספת? שיהיה לכם תוספת של המשך, לימודים, תוציאו לפועל את כל הכוחות הלימודיים שלכם, תהיו עסוקים רק בהם ולא בדברים בטלים, וככה אתם תלכו מעלה ותצליחו בחיים, בשמחה, וגם בלמידה, וגם בחבריות, בחברה, ונראה לכם מחזור פירות טובים. היקרים, אני שמח מאוד שהגעתם ל8 שנים. אתם חיכיתם לרגע הזה לסיים 8 שנים בית הספר, הובלתם את בית הספר. שמחתי מאוד להיות מחנך שלכם בכיתה ו' יחד עם כיתה ז' של היום, וגם שם ראו את הכוחות שלכם, ראו את ההובלה שלכם בלמידה, ברצינות, וברוך השם זכינו לסיים הרבה ספרים ביחד, זכינו לעשות הרבה מסיבות ביחד, יחד עם ההורים, לימוד רציני. אני מאחל לכם המון בהצלחה בכל המשך הדרך ולאן שאתם תלכו, כל אחד לפי הישיבה שלו. שיהיה לכם כל טוב, המון בהצלחה.